Zohar Korach. There is a hurricane uh, in um, Florida. So we like to put our mind, our consciousness, our heart to send all of this light, as our teacher karenberg explained, to the heart of the Hurricane, to send our love, our compassion, our unity, and to commend and tell the Hurricane to do not harm no one and to send it back to whatever it came from, send it back to the ocean and to make sure to harm no one on the way. So let's just um, focus our energy and be one soul, connecting ourselves with the energy of the tree of life and focus our energy if you want, if you wish you can close your eyes and focus your energy and send all of this. Zohar reading right now that we're going to do to the heart of the hurricane and send all the love and care and unity compassion and send the hurricane to the ocean back to the place it came from not to harm no one. So let's begin this one soul you can follow the screen with me or you can use your own Zohar whatever is comfortable for you. let's begin, זוהר קורח, verse 1. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי וגומר. רבי אבא פתח, הנחמדים מזהב ומפז, רב ומתוקים, מדבש ונופת צופים. כמה עילאין פתגמי אורייתא, כמה יקירין אינון, תאיבין אינון, לאלה. תאיבין אינון, לכולה. בגין דאינון שמה קדישה, וכל מן דשתדל באורייתא, השתדל בשמה קדישה. והשתזיב מכולה השתזיב בעלמא דן ואשתזיב בעלמא דעתה. תכזה, כל מאן דהשתדל באורייתא, אחיד בילנה דחיי. כיוון דהאחיד ב, בחולה אחיד. דכתיב, עץ חיים היא למחזיקים בה וגומר. פרס 2. רבי יצחק אמר, כל מאן דשתדל באורייתא חרו אית מקולה, חרו ממיתה. כמא דאמרן, בגין דחרו עלי שריה. ואחיד ב, אילו ישראל מתעטרין באורייתא, השתזבו מקולה. ולה השתכחו בגלותה. ודהו דכתיב, חרות על הלוחות, אל תקראי חרות אלא חירות, וחירות דה באורייתא. השתכח אורייתא איך אלא דימינה, חמדת אמר, מימינו אשדת למו. ושמאלה התקליל בימינה. מאן דעביד ימינה, סמלה ושמאלה ימינה, הוא כאילו חריב על מה. פרס 3. תחזה, אהרון ימינה לבאה סמלה, כורח באלה מהיבד חילופה דימינה לסמלה בגין כך, התענש ולה עוד אלה, דהשתכח בלשנה בישה. והתענש בחולה רבי יהודה אמר, סמלה התקליל תדיר בימינה, כורח באה להחלפה תיקונה דלעלה ותתה, בגין כך, יתעוויד מעיל על ותתא. ורס 4. ויקח קורח מי ויקח. נסיב עטה בישה לגרמה. כל דרדף בתר דליו דילה. איהו עריק מקמא. ולא עוד אלא מה דאית ב. יתעוויד מיניה. קורח רדיף בתר דליו דילה. דילה אביד ואחורה לה רווח. ורס 5. קורח אזיל במחלוקת. מהי מחלוקת? פלוגתה פלוגתה דילה דלילה ותתה. ומאן דבעה להפלגה תיקונה דעלמה, והתעביד מכולה, מכולהו על מין. מחלוקת פלוגתא דשלום, ומן דפליג על שלום, פליג על שמה קדישה בגין דשמה קדישה שלום יקרא. ורס 6. תחזה, לט עלמה קאם אלא על שלום. קד ברא קוצ'ה בריחו עלמה, לה יכיל להתקיימה. עד דעתה ושרה הוא שלום, ומי הוא, שבת, דאי הוא שלמה, דעילאה ותתאה, וכדן יתקיים עלמה, ומן דפליג עלה, יתעוויד מעלמה. פרס 7 צלופחד פליג, צלופחד פליג על שבת, דהבה מקושש עצים, ומן אינון עצים אינון אילנין, אחרנין כדאמרן, ואינון, ואינון מילין דחול, וחול בקודש, לה שריה דפליג על, על שלמה, דעלמה. V. 8. רבי יוסי אמר כתיב, שלום רב להווה תורתך וגומר, אורי תהו שלום דכתיב, וכל נתיבותיה שלום, וכורח עתה להפגמה שלום דלילה וטטה, בגינכך התענש, הוא מעלה וטטאה. V. 9. ויקומו לפני משה וגומר, היי קרא וקמוה חבריה. רבי שמעון אמר, כראה מועד, כראה כתיב, חסר יוד, עמי כראה, אלא הכיהו מלכותא דאראה כעין, מלכותא דרכיה, ורזה דא, כל אינון כתרין עילאין דשמע כדישא איתאחיד, בהו, כולהו זמינין מאתר דיקרא קודש. עדאו הכתיב, מקראי קודש, ואימתי בשעתה דמועד זמין בעלמה. כגוונה דאינון כתרין עילאין דזמנין מקודש עילאה. Verse 10. Let's read this verse all together. Let's before meditate to send all this light of the Zohar once again to the heart of the hurricane <coughs> and to ask of the hurricane to go back to the ocean, to go back to the place. And it came from one soul, I'm going to read slowly so you can repeat after me, one soul. קודש, עילאה, ידיעה. קודש, טטאה, חוכמת שלמה. החנמה, איהי, זמינת לכל חילה. ואינון, חיילין כולהו. זמינין להתעטרה. בהיי, קודש. תתאה בזמנה דמועד שריה בעלמה, וכגוונה דכלהה קיימין לאלה, אך קיימה ממנן דעמה כדוגמה דילה לטטה, ועל דא עיקרון כראי מועד, ובגין דעינון לטטה, כראה מועד Chaser, aval bishlimu yatir inun. Please, everyone, if you can, let's close our eyes for a few seconds, and once again, let's awaken in all the light that we draw right now from from the tree of life. Let's awaken in the energy of love, human dignity, peace, and unity in our hearts, among us among all the people in the world to awaken in the people hearts for unity love peace and human dignity to remove any type of empty space from the world to send all of this light to the, the heart of the hurricane to send it back to the ocean the place it came from and to bring back the balance of the world Thank you everyone for joining this uh, live streaming today. I wish all of you have a blessed day. Be safe. And till next time, love and light, everyone.